שלום השר גלעד ארדן, חברת הכנסת שלי יחימוביץ', קמיל פוקס. בוא נתחיל איתך השר ארדן, לא בשביל זה הבאנו אותך, אבל כמובן אי אפשר להתעלם. כל פרשת הבקבוקים, החקירה, לא חקירה וכולי. חקירה? איזו חקירה? יש דרישה לחקירה? דרישות לחקירה השמאל תמיד ימציא על כל קשקוש. אני חושב שבאמת מדובר בקשקוש. ככל שאני התרשמתי, אם מדובר בפרשייה מלפני כשנתיים, כששרה נתניהו ביוזמתה, היא זאת שיזמה בגלל אי הבהירות להחזיר את הכסף שהשתמשו בו לקופה קטנה בבית ראש הממשלה, ששם אני מזכיר, ראש הממשלה עובד גם, מגיעים לשם אנשים לפגישות, יש שם אירועים, זה פשוט קשקוש. כן, וזה נועד שוב להסיח את הדעת. לא, רגע, אני אתן לך, אבל בוא נדבר רגע על עצם הטענה. שאנחנו אמורים לעסוק בהם, ומפרשיות שחיתות שבוז'י והמחנה הציוני מעורבים בהם. אנחנו רק התחלנו ונגיע להכל, אבל אני רוצה לחדד את העניין. אתה אומר, החזירה מיוזמתה, זה נכון, אבל להבדיל, אם אני לוקח כסף ללא רשות מקופת ערוץ 10, ואחרי זה החזרתי אותו ביוזמתי, זה לא אומר שלא עברתי על החוק שלקחתי את הכסף בהתחלה. אבל הדוגמה היא ממש לא דומה. אם אתה משתמש בפיקדון שקיבלת חזרה לטובת הוצאות שוטפות של קופה קטנה של בית ראש הממשלה, שהוא בית ציבורי, הוא לא בית עם הוצאות פרטיות, וכאשר אתה בעצם יושב וחושב, אומר, רגע, יש כאן אי בהירות חוקית, ואתה הולך בודק את עצמך, ולפני כל הפרשיות של מני נפתלי, ולפני שהוא רץ לתקשורת, עוד לפני כמעט שנתיים, אתה כבר מחזיר את הכסף הזה? אין פה שום פרשייה. מה יש כאן? יש כאן כרגיל ספין של השמאל, כדי שנשכח את מה שקורה בצפון, שנשכח את דאעש, שנשכח את החיזבאללה, ונשכח את מה שבוז'י עושה בימים אלה, פרשיית העמותות 2, שמחר אנחנו נחשוף אותה, ונראה אם אתם תקראו לה גם פרשיית העמותות 2, ותפתחו איתה מהדורות, ותצייצו, ותשאלו את היועץ והמבקר, האם מי מהם יחקור ראשון את זה, כי הגשנו תלונה מסודרת. אבל אני רוצה קודם כל את חברת הכנסת יחימוביץ', תכף נשאל אותך על פרשת העמותות 2, כפי שאתה מכנה אותה, אבל בואי תתייחסי לדברים שאומר השר ארדן, זה הכל התנכלות, אין כאן שום דבר בעצם. יש, קודם כל, יש תחושת אי נוחות ואפילו סלידה מהתעסקות בדברים האלה, אבל אני רואה קשר ישיר בין אורח חיים של ראש ממשלה, שהוא רהבתני ובזבזני, ועולות פרשיות חדשות לבקרים, ומדובר על אורח חיים של ארמון מלכות, מנותק לחלוטין ממה שקורה לבני אדם רגילים. ואני חושבת שיש עניין רב מאוד לעסוק באורח חייו הנהנתני והמוזר של ראש הממשלה. למה? אבל איך, לא ש... איך זה קשור למצב בצפון ולאיומי דאעש? מה זה אכפת לי אם הוא לוקח בקבוק או לא לוקח בקבוק למחזור? אני חושבת שהלוקח בקבוק או לא לוקח בקבוק זה הקטנה של העניין. אנחנו מצטרף לזה גם הוצאות מעון ראש הממשלה לאלכוהול. ומצטרפות הוצאות המעון בקיסריה של 100,000 שקלים בשנה לניקיון, שאלוהים יודע לאן זה הולך. ושוב, אני לא מתעסקת בשרה נתניהו. לא היא מועמדת לראשות הממשלה, אלא באורח חיים מאוד מאוד מנותק ממה שחיים אנשים רגילים. ובעודו מתאמר בעמו ומרחיב פערים ומגדיל את העוני ומספק מתנות לבעלי הון, הוא חי באורח חיים כל כך מנותק, לכן יש בזה עניין. עכשיו, זה לא אומר שלא צריך להתעסק במה שקורה בצפון, זה לא אומר שלא צריך להתעסק במה שקורה בדרום, זה לא אומר שלא צריך להתעסק בפיגועים. גם כאן, ראש הממשלה לא נמצא באיזה פורטה, באיזה עוצמה שלנו. אוקיי, אתה רוצה להשיב לה. הרי הביטחון שלנו התערער בתקופה הזאת. נגיע לביטחון, שנייה. לא, כי אתה אומר, לא, סליחה, נדב, אתה אומר שזה במקום להתעסק. למה במקום? זה אמר השר ארדן. בוא נתעסק גם בכלכלה של ישראל. נתעסק? גם בחברה, גם בביטחון המעורער כל כך. אפשר גם וגם וגם, ויש גם דוגמה אישית בסופו של דבר. דוגמה אישית, איפה דוגמה אישית? אני קודם כל רוצה להגיד מילה טובה לשלי יחימוביץ'. היא באמת נאבקת בשחיתות כשיש שחיתות אמיתית. אני זוכר, היא לא עשתה אף פעם הבחנה אם השחיתות הייתה מימין או משמאל, אולמרט ואחרים. להבין מי? לא, אני לא מדבר, תכף אני אגיד, אני לא מדבר כאן עליה. אין לי שום בעיה, אני אשמח מאוד שנתחיל לדבר על הדברים שהיא ציינה, כי העוני כן ירד בשנים האחרונות, כי אנחנו מעלים את שכר המינימום, כי אנחנו שומרים על אבטלה בין המדינות הכי נמוכות במערב. Okay. אני יכול לספר כאן עוד על המון פעולות שעשינו. אבל כל אותם עיתונאים, ואני רוצה כן לדבר על התקשורת, שכשאולמרט או שרון או מנהיגים שהיו מוכנים פתאום סטו שמאלה והיו מוכנים לפנות יהודים, אז צריך להטרג אותם, אז שחיתויות של מיליונים, עשרות מיליונים, לא מעניינים, אותה כן עניינו.
לא מעניינים את אותם עיתונאים, לא מעניינים את אותם מנהיגים שמבקשים היום לפתוח חקירות משטרה על שטויות. אתם הולכים עכשיו לקמפיין על כך שכמו שאמרנו, V15 מקבלים כספים מחוץ לארץ, ואני תמה... אנחנו מדברים על עבירות חמורות, על חוק מימון מפלגות, עבירות שעל פחותות מהן, עמרי שרון ישב בכלא, בוז'י הרצוג שתק בחקירה, שלדון אדלסון שמעת עליו? קונים שלטון בכסף. שלדון אדלסון שמעת עליו? א', הוא לא תושב ישראל עד כמה שאני יודע. לא, כי בהודעה של הליכוד נאמר לא יכול להיות שאנשים מחוץ לארץ ישפיעו ויתרמו תרומות. זה דבר אחד. וגם אתה יודע, גם על העיתון הזה אפשר לשאול שאלה לגבי התרומה או לא תרומה. אז קודם כל, אתה הרי יודע שעל העיתון הזה שאלו את כל השאלות שצריך לשאול, ואני יכול להגיד לך שביום שישי האחרון קראתי מאמר מאוד קשה של דן מרגלית בעיתון הזה שאתה קורא לו נגד ראש הממשלה. מה בין זה לבין תקופת בחירות שמוגדרת בחוק, שיש לגבי החוק מימון מפלגות שאוסר לעקוף אותו ולהשיג בכל מיני דרכים פליליות, כן? להזרים כסף ולקנות שלטון בכסף ולקבל סכומים מחול מגורמים עלומים, אולי אפילו מדינות שלא חפצות בטובת ישראל, ובעצם לקנות שלטון בכסף, אין מילה אחרת. ואני מתקדם. פעם ציפי לבני גם אמרה את זה על בוז'י כשהוא בפרשייה הקודמת. היום זה לא מפריע לה, כפי שלא הפריע לה כשהיא ישבה עם אולמרט ושרון. התגובה של הליכוד היא תגובה של פאניקה ואובדן עשתונות. גם בחלומותיו הגרועים ביותר, נתניהו, כשהוא הקדים את הבחירות, לא העלה על דעתו שהמחנה הציוני יגיע למספר כזה של מנדטים ויאיים באופן כל כך משמעותי על המשך שלטונו, וככל הנראה גם יביא קץ לשלטונו. אין בזה, אין לזה, לא, חשוב לי לומר. 100%? מדובר בגיבוב של שקרים והמצאות. אני מקווה, נדב, שאתה מאמין לי כשאני אומרת את זה, שאין קשר, ולו בדל של קשר, בין המחנה הציוני ובין אותו V15 ששמעתי עליו אתמול לראשונה. שום קשר, לא כספי, לא רעיוני, טוב, לא ארגוני, כדי. מדובר בהמצאה. אולי שלי לא יודעת את זה, שהיא תקרא ליועץ ולמבקר לבדוק את התלונה שהגשנו מגובה בכל המסמכים. מדובר בהמצאה ובעלילת שווא. אנחנו נשמח להתנצל. שכל אין להרצוג קשר לכל אחד, שלי. אין לו קשר לכל אחד? כי לי שחור עכשיו תמונה שלו, למשל, עם דובר של כל אחד באיזה סיור, שחור לי תמונה של דני עטר. כל אחד זה עמותה שמפריעה. מה הקשר? שלחו לי תמונה של דני עטר. מועצת ישע, תומכת בימין. לא, בסדר, אז יש גוף שנכנס. כל אחד זה ארגון שלא רלוונטי למפלגת העבודה. ששם פה מיליונים עכשיו, כדי להשפיע על תוצאות הבחירות בישראל. אבל זה לא רלוונטי למפלגת העבודה. יש לך גופי ימין, גופי שמאל, שמעורבים במערכת הבחירות. לא מפלגת העבודה, מה לעשות? כדי לחתום את עניין הבקבוקים, הנה הדברים שאמר היום יושב ראש האופוזיציה. אתה יודע שהבקבוק שאתה שותה ממנו ניתן למחזר אותו? אתה ממחזר בקבוקים? סדר היום הוא כזה שנתניהו מנסה להסתתר אפילו מאחורי הבקבוקים. אתה 6 שנים ראש ממשלה. 6 שנים. אז בואו נעבור על ספירת מלאי. הכלכלה ב-0% צמיחה. זוגות צעירים לא יכולים להגיע לדיור, זה בגדר פנטזיה. יוקר המחיה היסטרי. טוב, אוקיי. אז זה כאמור הדברים של יצחק הרצוג. שאלה, אני באמת שואל, האם מישהו חושב אמיתי עכשיו? שהישראלים בבית יושבים ואומרים... רגע, אין לך, לא שומעים אותך, לא שומעים אותך, לא שומעים אותך. אוקיי, רגע, טוב. בואו בינתיים נחשף לסקרים של קמיל פוקס הכין בעבורנו השבוע, כי השאלה המרכזית שרצינו לשאול היא להבין, אחרי האירועים שעברו עלינו בצפון, רצינו לדעת האם זה השפיע ובאיזה אופן זה השפיע על כוונות ההצבעה של האזרחים. והנה השאלה, זה בדיוק אותה שאלה ששאלנו בשבוע שעבר. מה מבין הנושאים הבאים, השר ארדן, חברת הכנסת יחימוביץ', מבין הנושאים הבאים, מה הנושא שישפיע יותר מכל על הצבעתך בבחירות? אנחנו רואים כאן 51 יוקר המחיה ורווחה, 29% אומרים ביטחון. בשבוע שעבר, בואו נראה איך זה היה. 24% אמרו ביטחון. 24%, זה היה בשבוע שעבר. נכון. זה היה בשבוע שעבר. זאת אומרת, אם רואים את זה אחד ביחס השני, ביום 29%. זאת אומרת, הבדל של 5% יותר שאומרים שהשיקול הביטחוני ישפיע. ניתוח שלך. נכון, זאת אומרת, זה מה שאנחנו רואים, שיש כמובן, אם אנחנו נראה אחר כך את התוצאות של הבחירות, של כל הסקרים שהיו השבוע, אנחנו רואים שבסוף השבוע ישנה תנועה
שמושפעת חד משמעית על ידי האירועים הביטחוניים. כשאנחנו נראה את הסקרים, אנחנו נראה את זה. יש הבדלים בין תחילת השבוע לבין סוף השבוע, יש הבדלים גדולים. זאת אומרת, גם בסקרי המנדטים, גם בסקרי המנדטים יש שם הבדלים. וגם כאשר אנחנו שאלנו שאלה הבאה, ושאלנו את השאלה, האם האירועים הביטחוניים ישפיעו על צורת ההצבעה שלכם, אנחנו רואים ש-19% אמרו שיגרמו להם לשקול מחדש. אבל אנחנו לא שאלנו איך, לאן אנחנו הולכים, כך שצריך להיות צעירים. מה שאתה אומר אבל זה שללא ספק האירועים הביטחוניים, למרות שאנחנו רואים שמבחינת הציבור הוא עדיין אומר שהשיקול של יוקר המחיה זה תמיד אומרים ככה. אני לא מאמין לאנשים האלה. האנשים האלה אומרים חברה ובסוף מצביעים בגלל שיקולים צבאיים וביטחוניים. אני לא מאמין להם. ולכן גם השינוי שהוא רומז עליו, שהנה קרה משהו בצפון, לידי מי זה משחק? אז לידי מי שאחראי למה שקרה בצפון. אולי זה משחק לידי אף של האיש הזה? יש לך ספק? מי אחראי? יש לך ספק? כן, דאש, אולי אתה מתאמן? מי? רגע, דאש, בואו נראה האם זה משרת את האיש הזה, את הבייביסיטר, קדימה. כן. ממי, למתי הזמנת את הבייביסיטר? אנחנו מאחרים. מה אתה עושה פה? הזמנתם בייביסיטר? קיבלתם ביביסיטר. איפה הילדים? אבל אתה ראש הממשלה. אתה תשמור לנו על הילדים? תראו, זה או אני, או ציפי ובוז'י. לא. בוז'י, הילדים שלנו צריכים לשמור עליו. ציפי. עד שתחזרו, היא בטח כבר תעבור לשכנים. שלום. לא בכל תנאי. טוב, חייבים לומר שזה מצחיק. חייבים לומר שזה מצחיק. אבל השר דן, הנה, ראיתי אותך מקודם מדבר על הנקודות שנמצאות שהן הבטן הרכה שלכם, על עוני, על יוקר המחיה, היו לך תשובות. למה נתניהו לא מדבר על זה אף פעם, על הנושאים האלה, שמטרידים למעלה מ-50% מהישראלים? קודם כל אתה טועה, אנחנו עוד, יש לנו כמעט חודשיים לקמפיין, ולקמפיין הזה יש שלבים. בוודאי שבתחום הביטחוני והמדיני, איפה שיש הבדלים משמעותיים בין הדרך שלנו, ששוללת נסיגות, שוללת ויתורים, לבין הדרך של השמאל. אז אנחנו בהתחלה מתמקדים בהבדלים. לגבי יוקר המחיה, הרי אין מחלוקת. כולם רוצים להוריד את יוקר המחיה. וזה נכון, יש עדיין בעיות בתחום הדיור ובתחום המזון, שיש לנו תוכניות מיוסמות. ששמעתם בשלטון. סליחה, עם כל הכבוד, הדברים האלו לא לוקחים בין לילה, ואני יכול למנות, אם תאפשר לי, עשרות פעולות שעשינו. למה ראש הממשלה לא מונע מתשדיר אחד את הדברים האלה? אבל זה מה שאני אומר. אבל יכול להיות שלא הקשבת לי, אמרתי שיש עוד חודשיים, וגם השלב הזה יבוא. מחר יורדים מחירי החשמל ב-10%, מחירי המים ירדו לא מזמן. אנחנו נזכיר לציבור מה לעשות. אתה יודע, דברים טובים שקורים, חינוך חינם מגיל 3, או טיפולי שיניים חינם, או אבטלה נמוכה, או שכר מינימום, דברים שהציבור מקבל, וממשיך הלאה ובצדק. והם ירצו להסתיר את זה. זה מדהים אותי כל פעם מחדש, הדיבור של הליכוד, כאילו רק אתמול הם עלו לשלטון ולא נתנו להם צ'אנס, הם כמו יאיר לפיד. רק לא נתנו להם צ'אנס. 6 שנים, מחירי הדיור עלו ב-57%, השכר יורד, השכר הממוצע יורד, מספר עובדי הקבלן עולה, הביטחון מעורער, הישג אחד, אנשים צריכים לשלם מהכיס שלהם יותר על בריאות ועל חינוך, ההכנסה הממוצעת למשפחה הולכת ויורדת, העוני גדל, מדובר ב6 שנים של אסון לחברה הישראלית. עכשיו בואו נראה אחרי כל הדברים האלה. המחנה הציוני הולך בדרך של שלי או של פרופסור טרכטנברג, כי זה לא בדיוק ברור. עכשיו בוא נראה באמת בנקודה הזאת את ממוצע הסקרים שאתה הכנת בעבורנו, פרופסור קמיל פוקס. 7 סקרים כאן בתוך הממוצע הזה, יש גם את וואלה וערוץ אחד, ולא רק מה שאתם רואים כאן למטה. אז כאמור, 25 מנדטים טקו בין שתי המפלגות הגדולות. בהמשך, וזה הממוצע, אפשר לראות את הבית היהודי, את הרשימה המשותפת עם 12 מנדטים וכולי וכולי. קודם כל, תכף אני אתן לך את ההתייחסות שלך, אבל בואו לשאלה נוספת ששאלנו בסקר הזה, והיא מידת הביטחון בהצבעה. וכאן אנחנו יכולים לראות נתון מעניין, באיזה מפלגה יש את הכי הרבה בטוחים בהצבעה שלהם. אפשר לראות, יהדות התורה יש לה הכי הרבה מצביעים, גם הרשימה הערבית המשותפת, יש לה הכי הרבה מצביעים בטוחים, אבל הנה אנחנו יכולים לראות ש-65% מהמחנה הציוני אומרים שהם בטוחים בהצבעה שלהם, לעומת הליכוד, איפה הוא?
כמה? 55%. כן, מה הניתוח שלך של הנתונים האלה? טוב, קודם כל מה שאנחנו רואים כאן, ש-24% של ישראל ביתנו, זהו נתון מדהים. זאת אומרת, זהו נתון שלא היה אף פעם, זאת פעם הראשונה שאנחנו רואים נתון כל כך נמוך בישראל ביתנו. הם יכולים לא לעבור לשחוז חסימה פתאום? אני לא יודע אם זה יכול לעבור. לא, תתייחס לשאלה. כי אתה נתת להם בסקר שלנו 4 מנדטים. אני אומר, אני לא יודע אם... אבל זה נכון שהליכוד מרוויח מנדטים. אגב, זה יהיה צחוק הגורל, כיוון שישראל ביתנו הייתה מפלגה שהובילה את העלאת אחוז החסימה, והם עכשיו נופלים קורבן למזימה של עצמם. אתם נהנים מהנפילה של ישראל ביתנו, כי אתם מקבלים מנדטים. אבל אנחנו לא מסתכלים על זה ככה. לא מסתכלים על המנדטים. אני רוצה לומר שזה שישראל ביתנו הבהירה שהיא תשב אך ורק בממשלה לאומית ולא בממשלת. הוא לא אמר את זה, הוא אמר לא פוסל את בוז'י, אבל אני לא יושב עם מרץ, זה מה שהוא אמר. נכון. בסדר, אני לא רואה בדיוק איך בוז'י מרכיב. בוז'י הוא שמאל, אני לא רואה דרך להגדיר אותו. רגע, תנו לי כמי פוקס. כן, יכול להיות. אגב, אני שם את שכל הציוצים שאתם מעלים זה שמאלנים. גם המערכת להעלות ציוצים ימניים. מה שאני רוצה לענות. אבל שזה צריך שיהיה מישהו ימני פה. אני רוצה לענות לך. אין ימנים פה. בטוויטר אין. אין, כולם. גידו, קמין את הדבר. אותי מביאים, תמיד מאזנים אותי מישהו משמאל. איזה ג'נטלמן אירופאי יושב כאן ולא נמדבר. לדבר. אי פעם ישבתי כשאין שמאלני לידי בתקשורת? אי פעם ישבתי בטלוויזיה לבד? כן. לא מסכן. אבל כשמביאים אותי, מאזנים אותי. תנו לקמין לדבר. כרגע, הממוצע של שבעת הסקרים, זה שכרגע לישראל ביתנו יש 6 מנדטים. הממוצע. ככה ש... זה רחוק מאחוז הממוצע. אבל יחד עם זאת, תרשי לי שנייה אחת להגיד משהו לגבי הממוצע של כל הסקרים האלה. כיוון שיש כאן, בגלל שהיו לנו 7 סקרים, יש הבדל גדול בין תחילת השבוע לבין סוף השבוע. מה שאנחנו רואים שבתחילת השבוע, 3 הסקרים הראשונים בתחילת השבוע, המחנה הציוני, הממוצע של מספר המנדטים של המחנה הציוני היה יותר גבוה מאשר של הליכוד. בסוף השבוע זה בדיוק התהפך. אוקיי, לקראת הסוף רק נציין קודם כל שהסקר שאנחנו הראינו נערך ביום 50 וסקר את פאנל האינטרנט של חברת פרויקט המדגם בהנהלת דוקטור אריאל איילון. המדגם כלל 514 נשאלים ושוקלה לפי מגזרים, מין, גיל והצבעה לכנסת בבחירות האחרונות. אנחנו מחויבים לומר את זה על פי החוק. כן, אבל אני רוצה לומר מילה אחת לגבי הסקרים בכל זאת. אחרונה. אחרונה. כיוון שמה שקרה בסוף השבוע, מה שאנחנו ראינו, העלייה שישנה בליכוד, אז היו 1.5 מנדטים שירדו מהבית היהודי, מנדט אחד... גם פרשת אלי יוחנה בטח לא עזרה שם. ומנדט אחד מכחלון, ומנדט אחד מיש... אוקיי, סיכום של גלעד ארדן ושל יחימוביץ', בבקשה. סיכום למה? סיכום, א', לדיון הזה בבית הסקרים. עד שהם אומרים, אני רק רוצה להגיד משפט אחד. כן, יוני, תן לך לחשוב, הוא יעיר אותך, כן. מתיחות בצפון, 2 חיילים נהרגים, ומה זה עושה לדעת הקהל? היא תומכת במי שחולל את כל זה. אבל איך אתה יכול להגיד? תודה גידון, כן. לא יכולתי לבקש יותר טוב, כי אחר כך גידון מתפלא למה הציבור בסוף כן מצביע. איכות חיים זה דבר סופר חשוב, ואנחנו עושים המון, ושוב, המון דברים כדי לשפר את רמת החיים ואיכות החיים. Okay. בסוף צריך גם לחיות כאן, וכשהציבור מסתכל על מי ניתח וקרא את המציאות נכון, אז ראש הממשלה נתניהו, היחיד שהבין מה קורה במזרח התיכון, ציפי ובוז'י, טוב. תמיד טעו, תמיד ויתרו, וכל שטח שהם רוצים לפנות, הציבור מבין שעלול, ארגוני הטרור ישתמשו בו נגדנו. משפט אחרון. בחלומות הבלהה של נתניהו הוא לא חשב שהמחנה הציוני כל כך גדול וששלטונו האינסופי צפוי להסתיים. אנחנו רואים היום תגובה פניקיסטית והיסטרית של הליכוד עם עלילות שווא של הסתה נגד המחנה הציוני שאין להן שחר, זה גם מתברר בהמשך. אבל מילה, כשאני חושבת על התרומות שאספו בנט ונתניהו בשביל הקמפיין הפיקטיבי שלהם לרשות המפלגות שלהם, כי הרי אף אחד לא התמודד מולם, מיליון שקל כל אחד מתורמים זרים, מבעלי הון זרים. אז מי נקלה? שימו, נענה על זה מחר. שלי יחימוביץ', השר גלעד ארדן, קמיל פוקס, תודה רבה לשלושתכם.